יופי. זה שם. זה מנגן. בנצ'ו. וואו, תראו עכשיו הפרח ייפתח. וואו, איזה יופי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאיבי. היום יום הולדת. בנצ'וק, אני לא רואה אותך, נשמה שלי. היום יום הולדת לאיבי. איבי, I'm picturing you and then the camera. בנצ'וק. זה אמור להסתובב נראה לי. איבי, ילצ'י. היי! איבי, בואו.